אני לא סיפרתי לאף אחד. אני לא ידעתי מה זה. מי הולך לרקוד מחול? מאיזה דתי עושה דבר כזה בכלל? יש הרבה אנשים בתקוע שחושבים שאין להם מקום אחר בעולם לגור בו. אין עוד מקום שיכול להכיל כאלה קצוות בתוך הנפש. אני לא מרגיש שיש לי מקום אחר. אין לי אופציה. זאת אומרת, זה המקום. יש בו המון חופש, המון קבלה, יחד עם איזושהי עבודת השם מאוד אינטנסיבית. אני צריך את הרוחב הזה, אני חייב את הגמישות הזאת ואת שלל האפשרויות. גדלתי במושב כזה של פעם. קוצים, מעט כבישים, הרבה עפר. איפה שגדלתי, לא ידעתי מה זה מחול. לא שמעתי את המילה הזאת. הדבר היחיד שכאילו היה ברור זה שאני לא יכול להפסיק לזוז. במוצאי שבתות, שמים מוזיקה ורוקדים. תימני, צעד תימני. לימדו אותי פעם אחת, ידעתי את הקצב, התחלתי לאלתר על הקצב מיד, אפילו קצת עצבן דודים שלי או כזה שכאילו, תרקוד כבר על הקצב, אתה כל הזמן מאלתר. למדתי 4 שנים בעטרת כהנים, אחר כך הלכתי לישיבת תקוע. וזה היה, באיזשהו שלב ישיבת תקוע היו מים זקים לנפש עייפה, כאילו פתאום היה כזה חופש, ואתה יכול ללמוד מה שאתה רוצה, והכל בסדר, וכאילו הרבה פחות שיפוטיות. והרב מנחם פרומן מאוד מאוד עודד אותנו להתחיל לרקוד. הוא היה איתנו, הוא הלך איתנו מהרגעים הראשונים, ליווה אותם, דחף בכל הכוח. תרקדו, תפתחו מקום כזה, הוא לגמרי דחף לזה. אחרי תקוע הגעתי לצבא, וכמה שהיה לי טוב בעטרת כהנים ובתקוע, משהו התעורר בצבא, כאילו בגוף. הייתי בלבנון, הייתי מפקד מוצב, כמפקד מוצב יחסית הזמן שלך ביד שלך, זאת אומרת, אתה לא שומר, אתה רק בודק שהכל בסדר. הלכתי ליער, כאילו על גבול לבנון כזה, פשוט התחלתי לרקוד כמו משוגע, להוציא את הכאב. עכשיו אתה מפקד מוצב, אתה חוזר כאילו, אתה חוזר מריקודים אקסטטיים, חוזר למוצב, יאללה. מפקד היה לגיע, כולם כאילו, ואתה כאילו, אני במקום אחר. התחלתי לברוח, למצוא רק זמנים, ללכת ליער, לרקוד. יצאתי חדש, כי זה התרפיה, לא ידעתי שאני עושה את זה, לא תכננתי כלום, זה כאילו פרץ. ככה יצאתי מהצבא והתחלתי לחפש מקום לרקוד. ואז איכשהו פגשתי את רונן יצחקי. אמרתי לו, תשמע, אני מכיר מלא בחורים מהארץ שרוצים לרקוד, כאילו, תפתח חוג רציני, תעשה תוכנית שנתית, אני אביא את החבר'ה. כך היה. גם רונן בהתחלה לא ידע איך מלמדים דתיים, כאילו, מה טוב להם, מה לא, נגיד, הוא נורא הרחיק אותנו מבלט קלאסי, ממחול מודרני ברבק, כאילו, נתן לנו המון דברים רכים, כלומר, חבר'ה רוחניים, בואו נעשה להם פלדנקרייז, סיישין קיטאידו וכאלה. לאט לאט הבנו מה מדבר לדתיים. כל עוד שאני לא הייתי שלם עם זה, לא יכולתי לספר על זה לאף אחד. ובטח לא לחברים דתיים נורא, או להורים שלי שהם כאלה, יש בהם צד נורא שמרני בסוף. אבל כשהייתי שלם עם זה, אז פשוט סיפרתי, והיום מי שלא נוח לו, צר לי. רונן הציע שנעשה איזו יצירה. ועשינו יצירה שנקראת כביש מספר 1, והגיע המון קהל, בלי שיווק, בלי כלום. אחרי הופעה, אמא שלי באה עם אחי, כאילו, והיה הופעת בכורה כזאת גדולה, ואחי הקטן, כאילו, בא, אז אמא שלי שואלת אותו ליד רונן, למה אתה מבזבז את הזמן? לך תלמד לרקוד. אבא שלי, שאני הסתרתי ממנו את העובדה שאני הולך לרקוד, היום הוא רוקד בבית ספר. כאילו, הוא בא כל יום שלישי ורוקד בבית ספר, ואמא שלי כזה שולחת אותו, מכינה לו סנדוויצ'ים, מכינה לי סנדוויצ'ים, כאילו, הם רואים את זה אחרת מאוד. תשאלי אותי איזה מסר אתה רוצה להגיד לעולם, יש לך כאילו משפט אחד, תהנה מהגוף שלך, כאילו, תיתן את מה שיש לך. ולעוף.